אנחנו לומדים שלוקחים קורבן פסח ושמים את הדם שלו על המשקוף ועל המזוזות. אם שמים את הדם על המזוזות והמשקוף, הבכור לא מת. ואם לא שמים, הבכור מת. למה בני ישראל צריכים לשים דם על מזוזות ועל המשקוף? הלא השם כבר יודע שזו משפחה יהודיה שגרה שם? הדם לא בשביל השם, הוא בשבילנו. אנחנו צריכים להראות שאנחנו לא מפחדים מהמצרים. אנחנו משתמשים בדם כדי להראות שאנחנו מאמינים בהשם ולא מפחדים לשים את הדם של האלוהים של המצרים במקום שהם יראו אותו. איך אנחנו מראים שאנחנו מאמינים בהשם? כאשר מנשקים את המזוזה, אנחנו צריכים לזכור את הנס שקרה ביציאת מצרים ולהאמין בהשגחת השם. שבת שלום.